תודה שהצטרפתם לסימפל ברי. היום אנחנו נעבור על האפליקציה שאולי תלווה אתכם בתקופה הקרובה. האפליקציה של לונדון 2012. אחרי מתקפת אפליקציות של האולימפיאדה עם מגוון האירועים של לונדון, תארח, מקומות להסתובב וכל מיני מקומות תיירות. אתמול משחררת מארגני האולימפיאדה משחררים אפליקציה חדשה, אפליקציה שנקראת Olympic Games Results. פה תוכלו לעקוב אחרי כלל האירועים באולימפיאדה, כל האירועי ספורט, כל הספורטאים עצמם, אירועי מדליות. מה שרואים הוא דבר כזה במסך הראשי, כמובן כרגע הספירה עד לתחילת האולימפיאדה והאירוע הראשון שהוא כדורגל נשים בין בריטניה לניו זילנד. אפשרי לעקוב אחרי כל אירועי הספורט שהתרחשו, כמובן שברגע שיהיה הגרלות, תחרויות, הימים שבהם ישוחקו המשחקים, יהיה אפשרי גם לראות את הלוח זמנים. אפשר לבחור את כל סוגי התחרויות, גם התחרויות הכי איזוטריות, למשל קנו, ניתן ממש לראות את כל המקצים ולעקוב אחרי כולם. אפשר לעקוב אחרי המדליות, לפי מדליסטים, לפי ענפים, מעקב ספורטאים, אז ניתן לעקוב אחרי לקרוא על כל ספורטי העבר הגדולים שישתפו באולימפיאדה. ניתן לראות את הספורטאים לפי מדינות, הספורטאים שישתפו פה בטח במשחקים, עדיין לא התעדכן, אבל גם הספורטאים הישראלים, ממש בסמוך לתחילת המשחקים, יופיע פה הרשימה של כל הספורטאים שלנו שנמצאים בתחרויות. עוד משהו מעניין הוא ה-My Games, האפשרות שלכם לבחור את המדינה שאתם רוצים לעקוב אחריה, ואז בכל אירוע שהמדינה משתתפת, לדוגמה בחרתם ישראל, אריק זאבי או כל ספורטאי ישראלי אחר, ברגע שהוא משתתף, ברגע שהוא נמצא בתחרות, אתם מיד תדווחו על כך, תוכלו לעקוב אחרי המשחק באופן חי, תוכלו להשאיר לעצמכם תזכורות ולעקוב אחרי המשחקים באופן חי עם התראות לגבי מדליות, לגבי זוכים, ממש בפוש לתוך הבלקברי שלכם. חוויה מושלמת לכל מי שעוקב אחרי האולימפיאדה באופן הדוק. מקווה שתיהנו, שנו עוד שבועיים עד התחילת האולימפיאדה, זה הזמן להוריד את אולימפי גיימס ריזולטס, כמובן חינם באפוורד. תודה.